ברכות, הגעתם לגיל פרישה. כעת תוכלו לקבל קצבה מקרן הפנסיה. הגשת הבקשה כוללת שלושה שלבים קצרים בתהליך דיגיטלי פשוט ומהיר. ראשית, עליכם לוודא את תקינות הפרטים האישיים שלכם כאן, ולהעלות צילום תעודת זהות עם ספח פתוח. לאחר צפייה בנתוני הפרטים האישיים, עליכם לבחור את סכום הקצבה החודשית הצפויה. כאן תוכלו לבחור אחת מהאפשרויות הבאות: קבלת קצבה חודשית מכל הסכום שצברתם בקרן הפנסיה, או לחילופין קבלת קצבה חודשית עבור חלק מהסכום הצבור, ובנוסף לבחור את הסכומים לפי המעסיקים בהם עבדתם. כעת עליכם לבחור את תאריך קבלת הקצבה החודשית הראשונה לחשבון הבנק שלכם. מעולה! הנה חישוב ראשוני של הקצבה החודשית הצפויה שלכם. בנוסף, אנו במנורה מאפשרים לכם לקבל סכום חד פעמי נוסף בעד קבלת הקצבה החודשית הראשונה שלכם. תוכלו לבחור בין קצבה אחת עד שלוש קצבאות. במידה ויש בן או בת זוג, תבחרו את הקצבה החודשית שתשולם להם לאחר יום מותכם ותגדירו את גובה הקצבה שלהם ביחס לשלכם. יופי! סיימתם את חלק הגדרת הקצבה לבן או לבת הזוג שלכם. כעת, אם תרצו, תוכלו לבחור בהבטחת קצבה. הבטחת הקצבה שלכם תבטיח שבמידה וחלילה השאירים שקבעתם כבר הלכו לעולמם, במועד שבו גם אתם כבר הלכתם לעולמכם, המוטבים שלכם יוכלו לקבל סכום חד פעמי. זהו, תכף מסיימים. כעת עליכם למלא את פרטי חשבון הבנק שאליו נעביר את הקצבה החודשית שלכם ולמלא את ההצהרות הבאות עבור טופס 101. במידה ויש לכם מסמכים להעלות, העלו אותם לכאן. אם במקרה לא מופיעה אפשרות להעלאת מסמכים, אל תדאגו. המערכת שלנו בדקה וגילתה שאין צורך במסמכים נוספים. אם יש ברשותכם אישור תאומס של רשות המיסים, אישור פקיד שומה, אנא העלו אותו לכאן. קוראים את ההצהרות, מאשרים ועוברים טוב על כל הפרטים ורואים שהכל כמו שבחרתם. לוחצים אישור וזהו, סיימנו. הבקשה שלכם הועברה להמשך טיפול. אנו נעדכן אתכם לגבי מצב הבקשה דרך פרטי הקשר שלכם. מאחלים לכם הרבה אושר ובריאות. מנורה מבטחים.